היושים לכל ילדי ישראל מהממים, אני מקווה שאתם בסדר. זה באמת רגעים לא פשוטים לכולנו. תשמעו, לא קל, לא פשוט. אני גם תושב דרום ואני חווה בדיוק את מה שאתם חווים. אני רוצה להגיד לכם כל הכבוד על זה שאתם חזקים ושאתם תאהבו את זה. גיבורים אתם, תזכרו את זה. אני מחזק אתכם ואתכן מרחוק. אני ממש מקווה שהשקט יחזור במהרה ונחזור לשגרה, אבל בינתיים תשמרו על עצמכם, תשמרו להנחיות, תמיד תקשיבו, תמיד תהיו עם אנשים, חשוב להישאר רגועים כשאנחנו שם בממד לדבר על זה או לשחק משחקי קופסה ולעשות בינג'ים על כל מיני סדרות. שימו דברים נחמדים בממד או במקלט. הכי חשוב שנשאר ביחד עם המשפחות שלנו ונעשה כל מה שצריך לעשות כדי לשמור על עצמנו. אני מאחלת לכולכם להישמר. אנחנו מקווים שהשקט יחזור אלינו במהרה. בינתיים אני רוצה להגיד לכם שאתם פשוט אצלי במחשבות ובלב כל הזמן. שוב לי לשלוח חיבוק גדול לכולם. כל האהבה שלי בלב וחיזוקים ואהבה ותמיכה. כולנו ביחד בזה, כל ישראל. תישארו זהירים. אני אוהב אתכם, נשאר חזקים. אנחנו נעבור את זה ביחד. אני מאחל לכם רק טוב.